בשעות הבוקר נפתחו המחסומים והוסרו המגבלות מעוטף עזה, אבל לא כולן. המעבר הזה מחירום לשגרה ומשגרה לחירום בתוך 24 שעות, זה כל כך קשה, אין לנו בגוף האדם, לא נוצר עדיין המתג של השגרה וחירום וחירום ושגרת חירום. את התחושות הקשות של התושבים, בעיקר החרדה, אי אפשר לעצור בהוראה אחת, בוודאי אחרי ששמעו את המושג הפסקת אש 13 פעמים בתוך פחות משנתיים, מושג שהתפוצץ להם בפנים שוב ושוב. אמא, וואי, כמה, מה קרה? שיטת הסבבים הזאת היא לא מקובלת עלינו, והאמירה הזאת של בנט שיש בחירות היא נכונה. יש בחירות, אבל גם לפני חצי שנה היו בחירות, ואף אחד לא יודע אם עכשיו תקום ממשלה אחרי הבחירות הנוכחיות. הסבב אומנם מסתיים, אבל הלימודים בעוטף עזה הושבטו גם היום. הילדים ששהו יומיים בתוך המרחבים המוגנים רק חיכו להזדמנות לצאת החוצה. הייתי אתמול במשחק ים, ובאתי לצאת עם החונכת שלי, ואיך שיצאתי, אז זה היה צבע אדום, וראיתי 21 רקטות, והרקטות שלנו, אחד שלנו פצצה את הכל. ממש רעדתי. וואי, וואי, תראה פה, תראה פה! אתמול היה יונתן בן 8 בגן השעשועים מול ביתו בסדרות, דקות לאחר שעזב אותו וחזר הביתה נשמע אזעקת צבע אדום. הרקטה שנורתה פגעה ישירות במקום שבו ישב רק כמה רגעים קודם לכן. היה חזק הפיצוץ? מה זה? בעוד חזק. הרגשתי פחד, היה לי צמרמורות. ואנחנו כבר רגילים למצב הזה. דקה לפני שנפלה הרקטה הייתי שם בגן שעשועים שבו נפלה הרקטה, ויונתן הוא צועק לי מלמל, עודיה בואי משעמם לנו, אנחנו רוצים שתבואי לשחק איתנו. נכנסתי לבית שלהם וכל החלונות בבית התנפצו. האמת שכאילו עד שזה לא הגיע קרוב שממש אתה רואה את זה, אז לא קולט באמת. תושבי העוטף שוב חוזרים לשגרת חירום לא ברורה. אחרי 100 רקטות בתוך קצת יותר מ-24 שעות חזר השקט. ממש לא ברור לכמה זמן.